היי, אני מיכל, מאמנות הסבון הטבעי. היום אנחנו נלמד על שיבולת שועל קולואידית, שימושים ותואנות. אז בואו נתחיל. היום אנחנו נלמד על שיבולת שועל קולואידית, מהי בכלל, תועלות, שימושים ודוגמאות למוצרים בשיבולת שועל קולואידית, שאתם גם יכולים להכין בעצמכם. שיבולת שועל קולואידית היא בעצם סוג רפואי של שיבולת שועל, מרקמה, אבקה, דקה וקטיפתית, וממש מרקם של קמח, אבל יותר עדין, יותר קרמי. אבקה מיוצרת בתהליך ייחודי, פטנט רשום של ייצור גרגירים בדחיסה. זוהי הפקה טיפולית מעולה, באמת מופלאה, אני מאוד אוהבת להשתמש בה. היא תכונה דק, היא עדינה וקטיפתית, מופקת בתהליך ייחודי להגברת יכולת ספיחת שמן. היא ממסה במים, זאת אומרת שאנחנו שמים שיבולת שועל רגילה בתוך מים, אז שוקעת למטה. כשאנחנו שמים שיבולת שועל קולואידית במים, אז היא צפה מעל המים, והיא ממש הופכת להיות כזה גרגירית כזאת. מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים ממש לפתוח אותה עם האצבעות במים, נגיד שאני עושה מקלחת לבנות שלי, הבת ים לבנות שלי, שבנות שנה וחצי, אז אני שמה להם את השיבולת שועל קולואידית בתוך האמבטיה, ואני פותחת אותה במים, ואז היא מתפזרת במים, והיא לא עושה גרגיריות. המים ממש הופכים להיות בצבע בז' כזה, והיא מצוינת ממש לכל סוגיה, ואנחנו עוד רגע נגיע לזה. בתמונה אתם יכולים לראות שיבולת שועל דקה, אבל לא קולואידית. תועלות. אז מה שטוב, שנוגדת גירוי טבעית, היא מעניקה תחושה חלקה וקטיפתית לאור. אם אתם משתמשים בשיבולת שועל רגילה, אז תמיד יהיה לכם מרקם של פילינג, של גרגירים. זה אף פעם לא יהיה קטיפתי. אתם לא יכולים להכין את השיבולת שועל קולואידית במטחנת תבלינים, בגלל שהיא לא מספיק חזקה. היא כן, שיבולת שועל היא כן תהיה דקה, אבל לא תגיע לרמה של קולואידית, של רמה של ממש קמח עדין דק טיפתי. אז אתם ממש קונים. היא אנטי-אייג'ינג לאור, מצוינת לקרמים אנטי-אייג'ינג, גם יש לה יכולת להגנה מהשמש, היא מפיקה מוצר חלק ולא גרגירי, כמו שאמרתי, היא ממש מתמזגת עם המוצר, והופכת אותו לממש נעים בקרמי כזה. ומה שטוב בה שהיא גם מתאימה לכל סוגי האור, אני משתמשת באמבטיה של הבנות שלי, כמו שאמרתי, ממש באמת חומר מופלא לכל מי שיש לו ילדים קטנים, אתם יכולים ממש להשתמש בה באמבטיה, היא הרבה יותר טובה משיבולת שועל רגילה. דוגמאות למוצרים עם שיבולת שועל קולואידית, אז אתם יכולים להוסיף אותה לתחליבים שאתם מכינים. בפאזה המימית אתם מוסיפים עד 1% שיבולת שועל קולואידית, היא נמסה במים, ואתם ממשיכים לעבוד כרגיל, מוסיפים את הפאזה המימית, את הפאזה השומנית, ועובדים כרגיל. אפשר להוסיף אותה גם לסבונים מוצקים, ממש בטרייס בסוף התהליך של החיבור פאזות. העניין עם סבון שהשיבולת שועל הזאת היא שוקעת בתחתית הסבון מוצק, אז אולי צריך איזה מתקן מכשיר מיוחד כזה שיודע יותר להרבב אותה באופן אחר בסבון, אבל גם בסדר, אין שום בעיה, באמת אני יש לי סבון עם שיבולת שועל קולואידית שהכנתי מופלא, אבא שלי במיוחד אוהב אותה. מסכות גם, אתם יכולים למצוא גם הרבה מסכות היום עם שיבולת שועל קולואידית, קרמים, גם אפשר להוסיף אותה לקרמים, עשיתי כזה קרם לאור רגיש, ממש להמיס אותה שוב בפאזה המימית עד 1%, פצצות אמבט, גם אפשר להוסיף אותה לפצצות אמבט, מצוין מצוין. אז זה המוצרים, גם באמבטיה, אני שמה כוס באמבטיה, ואני פותחת אותה במים, כי כמו שאמרתי, היא גרגירית ומצוין, ממש נגד תפרחות חיתולים,
ולמי שיש לו פריחה בעור, אז זה גם מתאים. ממש מרגיע וטוב. אז ספרו לי בתגובות אם אתם מכירים את החומר גלם המופלא הזה, ותודה על ההקשבה, אני אשמח שתירשמו לערוץ שלי, ותכתבו לי שאלות כאן למטה, אני אשמח לעזור, וזה האתר שלי מי שרוצה. אז נתראה בסרטון הבא, ביי בינתיים.